שבת נקרא וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. התורה מדגישה לנו לאיפה שלח יעקב אבינו את המלאכים, לארץ שעיר שדה אדום. מה זה משנה אם זה שדה אדום או שדה דוב? מה זה משנה לאיפה שלח לו את המלאכים? יעקב אבינו נפרד מעשיו בעל כורחו כמה שנים? 34 שנים מאז שלקח לו את הברכות. איך 34 שנה? 14 שנה איפה היה? בבית שם ועבר. 20 שנה היה בבית לבן. איך כתוב בפרשה הקודמת? יעקב אבינו אומר ללבן, זה לי 20 שנה בביתך. עבדתיך 14 שנה בשתי בנותיך ו6 שנים בצונך. 14 ו-20 כמה זה ביחד? 34 שנה. יעקב אבינו שולח מלאכים לעשיו כדי שיפייסו אותו לארץ שעיר שדה אדום. מה זה משנה לאיפה הוא שולח לו? איפה שעשיו נמצא, לשם הוא שולח לו. דבר שני, 34 שנה זה יותר מדור. אדם שונא את החבר שלו ואת האח שלו גם אחרי 30 שנה. הרי טבע שברא הקדוש ברוך הוא בעולם, יש עניין של שכחה. זה כמה שיש בזה דברים שהאדם שוכח וזה לא טוב בשבילו, אבל רב התועלת. למה? אם האדם היה זוכר את הצער שהיה לו, אם האדם היה זוכר את הדברים הלא נעימים שהיו לו, כל הזמן היה זוכר את זה כאילו זה עכשיו בדיוק, אדם לא היה מצליח להתרפות מהכאב שלו, כל הזמן זה היה רודף אותו. אז הקדוש ברוך הוא ברא שכחה, אדם נפטר, אחרי 12 חודש, נשכחתי כמת מלב, הייתי ככלי עובד, גזרה על המת אפילו שישתכח מן הלב. אז אדם אתה רואה שנה כועס, שנתיים כועס, לאט לאט כבר העולם מתקדם, המשפחה גודלת, המציאות משתנה. יעקב אבינו שולח מלאכים לעשיו כדי שיפייסו אותו אחרי 34 שנה. מי אמר לך שעדיין הוא כועס? אולי גם הוא בעצמו שכח מזה. הרי גם אם אדם קרא לו איזה תקלה עם מישהו, כשהיה בישיבה, כשהיה בצבא, אחרי 30 שנה שהם נפגשים, גם אם הם מזכירים מה שהיה, מזכירים את זה בחיוך, לא? אתה זוכר מה היה אז? אחרי 30 שנה אדם לא הולך להרוג את השני. יעקב אבינו רואה בעיניים הצופיות שלו שעשיו רוצה להרוג אותו גם אחרי 34 שנה. שולח יעקב אבינו לעשיו מלאכים, כה תאמרון לאדוני לעשיו, עם לבן גרתי והיה לי שור בחמור וכו' וכו'. למה? אומרים המפרשים ככה, אדם בדרך כלל סולח, מגיע ראש השנה, מגיע כיפור, וגם אם לא סולח בראש השנה וכיפור, אבל עם הזמן שוכח, נכון? אבל נתאר לעצמנו, אדם שעשית לו איזה בעיה, הזקת לו באיזה דבר. כל ערב יום הכיפורים הוא מתקשר אליך, אומר לך אני לא מוחה לך עד שתבקש ממני סליחה. כל ערב יום הכיפורים לא מוחה לך, עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, 20 שנה, 30 שנה, אז הוא מוחה או לא מוחה? אם אתה רואה שכל ערב יום הכיפורים הוא מתקשר ואומר לך אני לא מוחה לך, אז הוא לא שוכח. מה הפירוש? יעקב אבינו שולח מלאכים לאיפה? לעשיו. איפה היה נמצא עשיו? ארצה שעיר שדה אדום. מה זה ארצה שעיר שדה אדום? העיר שעשיו היה גר בה, איך קוראים לה? ארץ שעיר. כן? ארץ שעיר. השכונה שעשיו היה גר בה, איך היו קוראים לה? אדום. יעקב אבינו שומע ארצה שעיר שדה אדום, זה מצלצל לי משהו. מה זה ארץ שעיר? עשיו הרשע קורא לארץ שהוא גר על שם על שם השעיר. מה זה השעיר? על שם יעקב אבינו שלקח לי את הברכות, שם על הידיים שלו. מה שם על הידיים שלו? שם על הידיים שלו את שעירי העיזים. אני לא שוכח דבר כזה. אני קורא לעיר שאני נמצא שם על שם המאורה שעשו לי. והדבר השני, השכונה שגר בה עשיו הרשע, איך קוראים לה? ארץ אדום. על איתן הנה מן האדום האדום הזה. אז עשיו שוכח או לא שוכח? לא שכח. אם עשיו לא שכח שום דבר, אומר יעקב אבינו, אם הוא קורא למקומות שהוא גר שם, הוא קורא לזה על שם המאורעות שהיו לו בחיים, ארצה שעיר ושדה אדום, סימן שעשיו הרשע לא שוכח. ועברתם שמורה נצח, מיד ויחץ את העם אשר איתו ואת הצון ואת הבקר והגמלים לשני מחנות. הכין יעקב אבינו את עצמו לשלושה דברים, לדורון, לתפילה ולמלחמה. אבל נשים לב, וישלח יעקב מלאכים, איזה מלאכים הוא שולח לו? מלאכים ממש, שלא נחשוב שהוא שולח לו שליחים, מלאכים ממש.
ואומר האור החיים הקדוש, מה זה ארצה שעיר שדה אדום? למה לא לארץ אדום? לארץ שעיר שדה אדום. מה זה ארצה? אנחנו רוצים לנסוע מארץ ישראל לחוץ לארץ, אז אתה עובר ארץ. אתה רוצה לעבור מירושלים לתל אביב, אז אתה עובר עיר. אצל המלאכים, כל העולם כולו בשבילהם, מה זה נקרא? כמו ארץ אחת. המלאכים לא היו צריכים ללכת לעשיו הרשע ולדבר איתו. המלאכים היו מדברים עם יעקב אבינו, מסובבים טיפה את ראשם, אומר האור החיים הקדוש, ומדברים עם מי? מדברים עם עשיו, מחזירים ליעקב את התשובה. לא צריכים ללכת לארץ אחרת. המלאכים, ארבע עמות, כל העולם בשבילהם זה אותו דבר. מלאכים ממש, לא שלח לו בני אדם. למה לא שלח לו בני אדם? ידוע, הרמב״ם, פרק ו' מהלכות דעות, הלכה א', כותב לנו הרמב״ם ככה, טבע האדם, או דרך בריאתו של האדם, אומר הרמב״ם, להיות נגרר במעשיו ובדעותיו אחרי מה? אחרי הסביבה שלו. נוהג האדם כמנהג בני מדינתו. אתה לוקח, שם אותו בסביבה של צדיקים, מה נהפך להיות לך? נהפך להיות לך לפחות השפה שלו של צדיקים. אתה שם אותו למכור בשוק, השפה שלו נהיה שפה של שוק, למה? אוטומטית זה נהיה ככה. תראו, יש אפילו גויים עובדים לך בישיבות, או גוי של שבת אפילו, כבר בקי לך בחצי הלכות שבת, לא? הגוי יודע, אומר לך, אז יש יולדת, שבות דשבות, פעם מזמן הוא גוי אחד, בליל הסדר נכבה לנו החשמל. אז הבאנו גוי, נכנס הגוי, אומר, לא צריכים להגיד לי ברמז, יום טוב זה שבות דשבות. הגוי יודע, יום טוב זה שבות דשבות. מותר להגיד, חשמל דרבנן ביום טוב, אמירה לגוי שבות זה מותר. מאיפה הוא יודע? מאיפה הוא נהיה בקיא? עוד מעט יקבל תעודה, מאיפה הוא יודע הגוי? הוא הולך לך ממקום למקום, מבית לבית, טבע שלו הוא נשאר גוי, אבל השפה שלו איך נהיית? שפה שלו נהיית שפה כמנהג בני המקום. אדם, אתה שם אותו בין אנשים רשעים, אוטומטית השפה שלו נהיית שפה גסה, שפה לא נקייה. ככה הטבע של העולם. איך מספרת לנו הגמרא במסכת עבודה זרה דף י' א', את אותו המעשה המפורסם באונקלוס בר קלונימוס, שהתגייר בשביל הקיסר, הדוד שלו, זה היה סתירת לחי מצלצלת שהאחיין שלו מתגייר. מעשה מפורסם. אומרת הגמרא, שלח לו גונדה דרומאי, גדוד של רומאים, לכו תחזירו אותו, כנראה צעיר, פזיז. משכינו בקראי, דיבר איתם דברי תורה, נשארו שם, התגיירו, לא רצו לחזור למקומה. שולח לו גדוד נוסף, מה הוא אומר להם? אתם אל תדברו איתו שום דבר. נכנסו, הקיסר קורא לך, בוא, צא החוצה. הוא יוצא, אומר, לא דברי תורה, אני אדבר איתכם משהו במי לדעלמה. מה אומר להם אונקלוס? נפיורה, נקית נורה, קמי פפיורה. איזה שפה זה? נפיורה, זה דרגות, זה הגמרא כותבת. יש לך בצבא דרגות, יש לך רב תוראי, נכון? זה הנמוך ביותר. הוא מחזיק את הנר, שהולכים עושים איזה פשיטה בלילה, הוא מחזיק את הנר לפני מי? לפני התוראי שהוא מעלה. והתוראי מחזיק לפני מי? לפני הסמל. ואחרי זה סמל ראשון, סמל שני. משהו כזה, אני לא יודע בדיוק. ואחרי זה שין גימל, והשין גימל לפני השין דלת. כל אחד לפי העניין שלו. אבל שר הביטחון בעצמו, החלופי, כן? שר הביטחון בעצמו לוקח את הנר לפני מישהו, הוא השר, הוא למעלה. אומר להם אונקלוס, קודשבריך הוא השר, הוא הרמטכ"ל, הוא המצביא, הוא המלך, הוא הכל ביחד. ואדוני הולך לפניהם יומם בעמוד ענן להנחותם בדרך. ולילה בעמוד אש להעיר להם יומם ולילה, לא ימיש עמוד הענן וכו'. הוא המצביא, הוא המלך, הוא השר, הוא לוקח את הנר לפני עם ישראל. התגיירו. שלח לו עוד גדוד, אומר את הגמרא, אמר להם, אתם אל תדברו איתו מטוב עד רע שום דבר. כשיצא, שם את היד שלו על המזוזה, נשק וחייך. אומרים לו, למה אתה מחייך? אמר להם, מלך בשר ודם יושב מבפנים, עבדיו משמרים אותו מבחוץ. קודשבריחו על המזוזה שמו, שין דלת יוד, שומר דלתות ישראל, המלך בחוץ ועבדים בפנים. התגיירו. שואל הקיסר, איפה הם? אמרו לו, תעזוב, זה פתח ישיבה לגיור, לא צריך. כל מי שהולך אליו מתגייר, תעזוב אותו. אונקלוס לא פתח ישיבה לגיור, סך הכל דיבר איתם, לא? דיבר איתם קצת, ומשך אותם בקראי, משך אותם בפסוקים. כשאתה נמצא בסביבה של אדם כשר, אוטומטית מניע, אתה נהפך להיות כמוהו. כשאתה נמצא בסביבה של אדם רשע,
אתה נפח להיות כמו. למה כתוב שאסור להביט בפניו של אדם רשע? כי אדם שמסתכל בפניו של אדם רשע, מה קורה לו? עיניו כאות. ויהי כי זקן יצחק ותכהנה עיניו מראות. את מה ראה? את עשיו הרשע. לכן יצחק הרשע קראו עיניו. תראו, יעקב אבינו שנפגש עם עשיו בפרשה שלנו, אחרי שהביא לו את המנחה, מה אומר לו יעקב אבינו? קח נא את מנחתי וכולי, כי על כן ראיתי פניך, איך? כראות פני אלוקים ותרצני. לא פחות ולא יותר, את הפנים של הרשע הזה הוא ישווה למה? לקודש בריחו, שאין לו גוף ואין לו דמות הגוף. על כן ראיתי פניך, הוא אומר לעשיו, כראות מה? פני אלוקים. איך אתה משווה את הרשע הזה, התמה הזה, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף, איך אתה משווה אותו למי? לפנים של הקדוש ברוך הוא? אלא, ההסבר ככה. על כן ראיתי פניך כראות פני אלוקים. פני אלוקים מותר לראות או אסור? אסור לראות. למה? איך כתוב? כי לא יראני האדם וחי. אז אומר יעקב אבינו לעשיו, על כן ראיתי פניך כראות פני אלוקים. כמו שפני אלוקים אסור לראות, גם את הפנים שלך אסור לראות, אבל מטעם אחר. ככה אומר לו יעקב, ראיתי פניך כראות פני אלוקים, אסור לראות את פני אלוקים, גם את הפנים שלך אסור לראות. אם הטבע של האדם להיות נגרר אחרי הסביבה שלו, אומר יעקב אבינו, אם אני שולח לו בני אדם, אוטומטית מה יהפכו להיות? יהפכו להיות כמו עשיו. וישלח יעקב מלאכים, איזה מלאכים? מלאכים ממש ארצה שעיר שדה אדום. מלאכים ממש לא עולים ולא יורדים, לא צריכים ללכת אליו כמו שאמרנו, כל העולם בשביל המלאכים זה 400, היו מדברים עם יעקב, הולכים לעשיו, מסובבים את ראשם, אומר האור החיים, מדברים עם עשיו, מחזירים תשובה ליעקב. ואז אומר לו יעקב אבינו, ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, וישלחה להגיד לאדוני, למצוא חן בעיניך. הוא בא להרוג אותך עכשיו. ויחץ את העם אשר איתו, יעקב אבינו חוצה את המשפחה שלו, עשיו ממולו עם כמה אנשים עומד? 400 איש. הוא אומר למלאכים, תגידו לו, יש לי שור, יש לי חמור, הוא בא להרוג אותך, לקחת לו את הברכות, לקחת לו את הבכורה, מה אתה מספר לו סיפורים עכשיו? יש לי שור, יש לי חמור, ויש לך להגיד לאדוני, למצוא חן בעיניך, אני בא להרוג אותך. מה הולך פה? אומרים המפרשים, עשיו הרשע, כמה שהיה רשע, כמה שעשיו היה רשע וגס רוח, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף בגיל 15, באותו יום שמת הסבא שלו, שנפטר אברהם אבינו, כמה עבירות עבר. אבל עשיו הרשע, הוא היה גם הבן של יצחק אבינו, הוא לא נשכח. יש שאלה, עשיו הרשע מחכה למפגש הזה עם יעקב אבינו כמה שנים? 34 שנה. איפה היה יעקב אבינו כל ה-34 שנה? אמרנו, 14 שנה היה בבית שם ועבר, 20 שנה בבית של לבן. מה הבעיה לעשיו הרשע לקחת סכין, להיכנס לישיבת שם ועבר? לא היה גלאי מתכות שם, נכון? תכנס, תגיד ליעקב אבינו, תגיד לשם יחוד קודשי בריחו, תדקור אותו, מה הבעיה? איפה יכול להיות יעקב? בשוק הכרמל? איפה יכול להיות? או בבית כנסת, או בבית של לבן הארמי. לבן היה דוד שלו. דוד של יעקב, גם דוד של עשיו. הדוד של עשיו. אז אני בא לבקר את הדוד. רואה שמה את יעקב, הורג אותו. מה, עשיו הרשל לא ידע איפה יעקב יכול להיות? הוא התחבא באיזה מקום מיוחד, איפה יכול להיות? או בבית המדרש, או בבית של חמיב. עשיו הרשל 34 שנה חיכה, מאיפה הוא יודע שהוא יצא לדרך? מאיפה הוא יודע? הוא היה עוקב אחריו. הוא ידע. הוא ידע עשיו הרשל מה עושה יעקב כל רגע ורגע. אז למה לא הרג אותו? חיכה עד שיצא מהבית של לבן, ויחץ את העם אשר איתו, 400 איש מולו, יעקב אבינו חוצה את המשפחה שלו. היית כבר לפני כמה שנים, הולך לבית של לבן, הורג אותו ברגע אחד. היית בבית, בישיבת שם ועבר, הורג אותו, למה לא עשית את זה? עשיו הרשע טיפש לא היה. עשיו הרשע ידע שיעקב אבינו, איך כתוב שם? הכל, כל יעקב, והידיים ידי עשיו. כל זמן שיעקב יושב ולומד תורה, כל זמן שהכל כל יעקב, אז מה? אין הידיים ידי עשיו. אחרי שעשיו הרשע מגלה שלקחו לו את הברכות, ויצעק צעקה גדולה ומרה, ברכני גם אני, אבי, תברך אותי גם. בירך אותו, מה כותבת התורה? ויאמר עשיו בליבו, יקרבו ימי אבל אבי, והרגה את יעקב אחי. למה יקרבו ימי אבל אבי? אולי אביך ימות עוד 40 שנה. עוד 40 שנה תהרוג אותו? עכשיו אתה כועס, תהרוג אותו עכשיו.
למה הוא לא רצה להרוג אותו מיד? כי עשיו הרשע ידע שכל זמן שיעקב יושב ולומד תורה, הוא יכול לתפוס את הסכין, אבל הסכין לא תנעץ ביעקב אבינו. למה? כי התורה גונה אגנה ויצאו למצדה. אומר עשיו הרשע, יקרבו ימי אבל אבי, ואז יעקב אבינו יהיה אבל, ואבל מה הדין שלו? פטור מתלמוד תורה. אז אני אצליח והרגע את יעקב אחי. מתי? כשיעקב אבינו יהיה אבל ולא ילמד תורה, אז הרגע את יעקב אחי. ולכן עשיו הרשע ידע שיעקב אבינו כל זמן שיושב ולומד, אף אחד לא יכול עליו. הגו נהגנה ויצאו למצדה. 14 שנה בישיבת שם ועבר, הוא לא ניסה אפילו להיכנס. למה? יעקב אבינו על מיטה לא יושן. איך אני אצליח להרוג אותו? כל עוד שהוא היה חי, היה מכבד אותו. הפוך, הפוך. הוא לא אמר שאבא ימות מה ימות. כשימות האבא, אני אהרוג את יעקב. כן, עוד. לא, זה לא נקרא לי לא. כי הוא בפועל שהיה חי, היה מכבד אותו. לכן... טוב, בכל אופן... אתה רואה שהעשיו הרשע לא בא לישיבת שם ועבר 14 שנה, כי הוא ידע שהוא לא יצליח להרוג את יעקב אבינו, כי כל זמן שהכל כל יעקב מה? אין הידיים ידי עשיו. הוא לא בא גם לבית של לבן, למה? כי יעקב אבינו בבית של לבן מה היה עושה? היה יושב לומד תורה. זה לי 20 שנה בביתך, עבדתיך 14 שנה בשתי בנותיך, ושש שנים בצונך, ותחלף את מזכורתי 10 מונים, ותידד שנתי מעיני. אומר המדרש, מה זה ותידד שנתי מעיני? יעקב אבינו אחרי שאליפז לקח לו את הכל, מה נשאר לו? רק המקל שלו. כי במקלי עברתי את הירדן הזה. מה היה מיוחד במקל? המקל הזה היה חלול, היה מלא שמן. כל לילה היה יעקב אבינו פותח את הפקק של, של המקל הזה, מדליק את הפתילה, יושב ולומד. אז 14 שנה בבית שם ועבר יעקב יושב ולומד. 20 שנה בבית של לבן, מה? גם יושב ולומד. עשיו הרשע לא ניסה להרוג אותו. למה? לא יצליח. הכל כל יעקב. חיכה עשיו הרשע להזדמנות. איזה הזדמנות? שיעקב אבינו כבר לא ילמד תורה. ומצא את ההזדמנות הזו כביכול. מתי? כשיצא יעקב אבינו מבית לבן, 12 ילדים, 4 נשים והשפחות, הצון והבקר, ומי שרואה במדרש, כותב המדרש, יעקב אבינו, מספר הצון שלו כמה היו? 123 מיליון עדרים. זה לשון האלקוט שמעוני. 123 מיליון עדרים. 600 אלף כלבים. אדם שהולך בדרך עם עדרים כל כך גדולים, 600 אלף כלבים, וכמה מיליוני בעלי חיים ביחד, כמה מאות מיליונים של בעלי חיים, ככה כותב המדרש, והצון והבקר והילדים שלו והמשפחות, איפה הראש שלו? הראש שלו לקחת ספר ולשבת ללמוד, אי אפשר. אומר עשיו הרשע, עכשיו יעקב אבינו הולך בדרך, כשיעקב אבינו עכשיו הולך בדרך, הוא לא לומד תורה. אם אין הכל כל יעקב, אז ממילא מה? הידיים ידי עשיו. בא יעקב אבינו ואומר לו, אל תחשוב שתצליח לנצח אותי עכשיו בדרך, בגלל שאני לא לומד תורה. ויהי לי שור וחמור. יש לי בבית גם שור וחמור. מי זה השור והחמור? השור זה יוסף. בכור שורו הדר לו, וקרני ראם קרנר. יעקב יסחר מזה, יששכר חמור גרם רובץ בין המשפטיים. אומרת הגמרא בעבודה זרה, דפי עמוד ב', לעולם ישים אדם עצמו כשור לעול, כחמור למסע. למה אתה משווה את התלמיד חכם לחמור? למה אתה משווה את יוסף הצדיק לשור? כי השור, שאתה שם עליו עול, אף פעם לא אומר לך, קשה לי, כואב לי, קר לי, אני חלש. שם עליו עול עד שהוא נופל. תלמיד חכם הולך לך ממקום למקום, מדרשה לדרשה, משיעור לשיעור, מקדף גמרא לדף גמרא, הוא לא אומר קשה לי, הוא לא אומר אני לא יכול. אומר לו יעקב אבינו, אתה חושב בדרך לנצח אותי, למה? כי בדרך אני לא לומד תורה, תדע לך, בדרך יש לי שור ויש לי חמור. יש לי את יוסף הצדיק ויש לי גם כן את יששכר. אלה לומדים תורה ביום ובלילה, בדרך כשיושנים וכשערים. אם אתה חושב שאתה מצליח לנצח אותי, שתצליח לנצח אותי עכשיו, תדע לך, יש לי שברים וחמורים, יש לי את יוסף הצדיק ויששכר שגם בדרך לומדים. אם גם בדרך הם לומדים, אז ממילא הכל מה נהפך להיות? הכל כל יעקב. יוסף היה קטן, כן, הסמל שלו, בדיוק. ויששכר חמור גרם רובץ בין המשפטיים. יששכר לומד תורה גם בדרך, לא תצליח לנצח אותי. יש לך אפשרות אחת, מה?
ויש לך להגיד לאדוני למה? למצוא חן בעיניך, בוא נעשה שלום. אבל תראו, זה כנראה לא ידע. כנראה לא ידע. אבל שימו לב, יעקב אבינו מוסיף לעשיו עוד דבר. מה הוא אומר לו? אם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי. זה מעניין אותו אם הוא שמר תרייג מצוות או לא שמר תרייג מצוות. אני בא להרוג אותך עכשיו, אתה אומר לי הייתי בבית של לבן, תרייג מצוות שמרתי, ויותר מזה, איך הוא שמר תרייג מצוות? הוא לא שמר תרייג מצוות. קודם כל איזה מצווה היה חסר לו ודאי? כיבוד אב ואם. אז זה כבר לא תרייג, זה תרייב. אז איך יעקב אבינו אומר לו ותרייג מצוות שמרתי? אז יש שאומרים לך, לא כתוב ותרייג מצוות שמרתי, קיימתי, איך כתוב? שמרתי. השבת נקרא ואביו שמר את הדבר במנחה. ויקנאו בו אחיו ואביו שמר את הדבר. מה זה שמר את הדבר? המתין וציפה לראות מתי יתקיים. אומרת הגמרא בברכות דף ה', חישב אדם לעשות מצווה ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. מצוין. אבל יש שאלה מפורסמת של הרמב״ם. הרמב״ם כותב ככה, כתוב בפסוק עוז והדר לבושה ותשחק ליום אחרון. מה פירוש? אומר הרמב״ם, יש לנו תרייג מצוות. תרייג מצוות האלה, כל מצווה שאדם עושה, הוא עושה לו מלבוש לנשמה. אחרי שהאדם נפטר, הנשמה יוצאת. צריך איזה מלבוש שיהיה לנשמה. מה המלבוש שלה? אז כל מצווה שאתה עושה, אתה עושה לך שרבול, עושה כפתור, עושה ביטנה, מכנסיים. כל מצווה ומצווה, אתה משלים לך את הלבוש. עוז והדר לבושה, ותשחק מתי? ליום אחרון, אחרי הפטירה של האדם 120, הלבוש שלו שלם. אומר הרמב״ם, זה דווקא מתי? כשהאדם קיים את כל התרייג מצוות, ממילא אם קיימת את כל התרייג, אז מה נהפך להיות? זה נהפך להיות לבוש שלם. אבל אם חסר לך מהתרייג מצוות, אז מה נהיה לך? פה השרבול שלך קצר, פה חסר לך כפתורים, פה חסר לך כיס, איזה מין לבוש זה? אם אתה רוצה שהלבוש שלך יהיה שלם, אתה צריך לקיים כמה מצוות? תרייג. פה הרמב״ם בא ושואל שאלה. טוב, אני רוצה לקיים את התרייג. שייך שאדם אחד יקיים את כל התרייג? לא השייך. למה לא שייך? יש כהן מצוות שהם בכהנים, יש מצוות שהם בלוי, יש מצוות בארץ, יש מצוות בחוץ לארץ, איבום, חליצה. יש מצוות שהם בבית המקדש. כמעט 270 מצוות יש לנו של בית המקדש. איך האדם יכול לקיים באמת את כל התרייג מצוות? ואתה אומר, אם הוא לא קיים את כל התרייג, אז מה? אם הוא לא קיים את כל התרייג, הלבוש שלו לא שלם. אין מציאות שאדם מקיים את הכל. תרץ לנו הרמב״ם שתי תירוצים. תירוץ ראשון, לא חייב, אומר הרמב״ם, שאדם בגלגול אחד יקיים את כל המצוות. אתה יכול גלגול אחד מה להיות? כהן. גלגול השני לוי. גלגול השלישי ישראל. ככה על ידי כמה גלגולים תתקן את כל התרייג מצוות. תירוץ טוב או דחוק? מה אתם אומרים? דחוק מאוד. תהיה כהן, תהיה לוי. איך זה קשה? מה פה זה קשה? זה לא בידך. איך אתה יכול לעשות דבר כזה? אומר לנו הרמב״ם, תירוץ שני, ותירוץ מרווח יותר. מה התירוץ השני? אומר הרמב״ם, תראה, לא מצפים ממך שאתה תקיים את כל התרייג מצוות. אבל כל ישראל, איך כתוב? ערבים זה לזה. ואהבת לרעך כמוך. אתה כהן, אתה מקיים עלייה לדוכן, זה מקיים תרומות ומעשרות, אתה מקיים פטר חמור, הוא מקיים זרוע לחיים וקיבה. כל ישראל, אם נמצאים באהבה ואחווה, כל ישראל חברים, ערבים זה לזה, נכון? אז ביחד, כל עם ישראל מקיימים לך את כל התרייג. אז הכהנים, הלוויים, הישראלים, אלה שגרים בארץ, אלה שגרים בחוץ לארץ, על ידי כולם נהפכים לקיים את כל התרייג מצוות, וככה זה עושה לכל אחד חלוק לעולם הבא. זה התירוץ השני שמתרץ לנו הרמב״ם. אבל תראו, לפי התירוץ הזה יש הסבר נפלא. יש את הגמרא במסרת שבת דף למד א', גמרא ידועה. הגמרא כותבת שמה מעשה באותו הגר שבא לפני שמאי. אומר לו רבי, תלמד אותי את כל התורה כולה כשאני על רגל אחת. מה עשה לו שמאי? תחפו בעמת הבניין. אמר, זה שמאי מחמיר, תביאו לי רב קצת מכה. הלך למי? להילל הזקן. אומר לו רבי, תלמד אותי על כל על רגל אחת. מה אומר לו הילל הזקן? אין בעיה, תרים את הרגל שלך. מנדסני הלך
לחברך לא תעביד, זה כל התורה כולה. בסדר, אתה יהודי כשר. ואידך, אם נשאר לך קושיות קצת בהלכות שעטנז או בהלכות פטר חמור, זיל גמור, לך לישיבה, תלמד. אתה יהודי מצוין, כשר, לך תהיה חזן בבית כנסת. מה השאלה? על רגל אחת, אנשים יושבים 70-80 שנה, עוד לא יודעים, צורתא דשמעתא. לומדים. איך הוא רוצה ללמוד את כל התורה כולה על רגל אחת? אז שמאי באמת גירש אותו בעמת הבניין, לא? שמאי אומר לו, אין דבר כזה ברגל אחת. מה אומר לו הלל הזקן? כן, אפשר על רגל אחת. מה ששנוי עליך, אל תעשה לחברך. מה פירוש? אומרים ככה, אותו הגר התנוצץ בקרבו באמת איזו הערה גדולה. למד את התורה, ראה איזו תורה יפה. אמר, אני רוצה לקיים את כל התורה כולה על רגל אחת. מה זה על רגל אחת? בגלגול אחד. אני לא רוצה להתגלגל כמה פעמים. אני רוצה בפעם אחת שאני חי עלי אדמות לקיים את כל התורה כולה על רגל אחת, בגלגול אחד. אפשר או אי אפשר? הלך לפני שמאי, מה אומר לו שמאי? אין דבר כזה על רגל אחת. אתה גוי בכלל, אתה לא כהן, לא לוי, לא ישראל אפילו. איך אתה רוצה לקיים את הכל על רגל אחת? הלך להלל הזקן, אומר לו, כן, כן, אתה יכול לקיים את הכל בגלגול אחד. איך אתה יכול לקיים את הכל בגלגול אחד? מה ששנוי עליך, אל תעשה לחבריך. דיינו, במילים אחרות, ואהבת לרעך כמוך. אז אתה מקיים מצוות, והוא חלק מהמצוות, והוא חלק מהמצוות, ביחד כולם מקיימים את התרי"ג מצוות, אתה יכול לקיים את כל התרי"ג על רגל אחת. אז רגל אחת זה לא להרים רגל אחת ולעמוד על רגל השנייה, רגל אחת זה בגלגול אחד. שמאי אומר לו, אין דבר כזה רגל אחת. למה? אדם לא צריך להיות כהן, לוי, בית המקדש. הלל אומר לו, אפשר ברגל אחד. איך? על ידי שיש אהבה ואחווה בין כל עם ישראל, הוא מקיים מצווה כאילו אתה מקיים מצווה. כל ישראל ערבים זה לזה. נו, תגיד אתה, לפי בית שמאי זה הפירוש הראשון, לפי בית הלל זה הפירוש השני. בדיוק. יעקב אבינו ידע שלבן יודע שאם יעקב מקיים את כל התרי"ג מצוות, הוא לא יצליח לנצח אותו. בא יעקב אומר לו, כן, אם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שאמרתי, תדע לך, אני קיימתי את כל התרי"ג מצוות, יש לי חגורה, יש לי מעטפת, אתה לא יכול לנצח אותי. ואם תבוא לשאול, אתה עשיו הרשע, לא נכון, אין לך תרי"ג מצוות. חסר לך איזה מצווה? מצוות כיבוד אב ואם. מה אומר לו יעקב אבינו? וישלחה להגיד לאדוני, למצוא חן בעיניך, תדע לך, אני אוהב אותך, אם אני אוהב אותך, כל ישראל אחים. אם כל ישראל אחים, אתה קיימת כיבוד אב ואם, כאילו אני קיימתי. אם אני קיימתי, אז תדע לך שאני מוקף בכמה מצוות, מוקף בכל התרי"ג מצוות. אם אני מוקף בתרי"ג מצוות, לא תצליח לנצח אותי. אז אתה יכול לדרוש את הדברים כפשוטם, ואתה רואה שיש דברים שיש בהם גם כן עומק. אתה יודע בעצמך שהתורה אגוני אגנה ויצאו למצלה. אז אני הייתי בבית של לבן, קיימתי שם תרי"ג מצוות, אני יש לי חגורה, יש לי מעטפת, אתה לא יכול לנצח אותי. יש לך אפשרות אחת. מה אפשרות אחת? ויש לך להגיד לאדוני למה? למצוא חן בעיניך, בוא נעשה שלום. לצורך השלום הזה, מה עושה יעקב אבינו? בא יעקב אבינו ושולח לו מנחה. עיזים 200, תיישים 20, רחלים 200, ואלים 20, וכו' וכו'. שולח לו מתנות על גבי מתנות. תראו, יש בילקוט הראובני. ילקוט הראובני כותב ככה: ויקח מן הבא בידו מנחה לעשיו אחיו. אומר הילקוט הראובני, מה שלח לו יעקב לעשיו? נשר שלח לו. ככה אומר הילקוט הראובני. ויקח מן הבא בידו, נשר שלח לו. מה יעשה בנשר? מה הוא צריך נשר? כתוב לך, עיזים 200, תיישים 20, רחלים. מה זה נשר שלח לו? יש שאומרים ככה, עשיו הרשע, מה יעשה בכל הכבשים האלה? מה יעשה בעיזים? הרי עשיו היה עובד עבודה זרה, נכון? היה לוקח את הבהמות, מקטיר אותם לעבודה זרה. בא יעקב אבינו, הוא אומר, רגע, אני שולח לו בהמות, ואת הבהמות האלה מה יעשה איתם? יקריב אותם על גבי המזבח. למי? לעבודה זרה. אז אני מסייע לו לשלוח, אני מסייע לו להקריב כל מיני קורבנות לעבודה זרה? מה שלח לו? טריפות. איך אתה יכול לדעת אם הבהמה טריפה או לא טריפה? כשאתה פותח את הבהמה, אז אתה בודק. אחרי שחיטה, אתה רואה אם היא טריפה או לא טריפה. כן? אבל כשאתה לא פותח את הבהמה, כשאתה לא יודע, איך אתה יכול לדעת מה טריפה, מה לא טריפה? בא הרמה ביורה דעה סימן למדי, מביא הרמה בדרכי משה את מה שכותב ספר חסידים.
איך אתה יכול לדעת אם הבהמה בעודה חיה היא טרפה או לא טרפה? יש סימן פשוט, קח את היד שלך, תעביר על הצוואר של הבהמה. אם הבהמה מורידה את הראש למטה, סימן שמה? סימן שהיא קשרה, סימן שהיא טהורה. אם הבהמה עושה לך מרימה את הראש שלה כלפי מעלה, סימן שהיא טרפה. אומר לך הרמה בשם רבי יהודה החסיד, אומר לך הרמה בשם רבי יהודה החסיד, ואני מצאתי לזה סמך. מה הסמך? כתוב זבחי אלוהים רוח נשברה. מה אתה יכול לזבוח לאלוקים? רוח נשברה. מי שמוריד את הראש שלו כלפי מטה, מי שמוריד את הראש שלו כלפי מטה, סימן שמה? סימן שהוא בהמה טהורה. בהמה טהורה, אתה יכול להקריב אותו על גבי המזבח. ואומר לך הרמה, ואין לסמוך על זה לעניין של בדיקת הריאה. אין לסמוך על זה. למה? כדי שאנשים יוכלו למכור כנראה כבשים, לא? אין למכור על זה. טוב, זה אני לא יודע. אבל ככה כותב לך הרמה. אתה... טוב, הארי אחד יש, כמה יש הארי? אבל יעקב אבינו ויקח מן הבא בידו נשר שלח לו. אומרים, מה זה נשר שלח לו? כל הבהמות שנושרים על גבי המזבח, מה זה שנושרים על גבי המזבח? שאתה לא יכול להקריב אותה, שלח לו, למה? בוא תשים על המזבח שלך טרפויות. ואיך יעקב יכול לדעת מה טרף, מה קשר? ויקח מן הבא בידו, מה זה מן הבא בידו? יעקב לקח בהמה, בהמה, ושם את היד שלו על הבהמה, היה רואה, אם הבהמה מורידה את הראש שלה כלפי מטה, סימן שהבהמה זו מה היא? היא קשרה, שם אותה בצד. אם הוא רואה שהיא מתנגדת, סימן שהיא טרפה, שלח אותה לעשר. ויקח מן הבא בידו, נשר שלח לו, מה שנשר מהמזבח זה מה שהוא שלח לו. מה הבעיה? היה מותר, אז היה מותר לקחת. טוב, תירוץ שני, מה זה נשר שלח לו? תראו, כמה גימטריה נשר? אז זה הסברנו, פירוש אחד, מה זה נשר שלח לו? פירוש שני, מה זה נשר שלח לו? 550, נון 50, שין רש 500, זה 550. שימו לב, עיזים 200, תיישים 20, 220, נכון? הלאה, רחלים 200 ואלים 20, 440, גמלים מניקות 30, כמה הגענו? 470, פרות 40, 510, ופרים 10, 520, אתונות 20, כמה? 540, ועיירים 10, כמה ביחד? 550, נשר שלח לו, לא נשר שאף בשמי, נשר, גימטרי הנשר, שלח לו גימטרי הנשר של בהמות. אבל יש שאומרים ככה, מה זה נשר שלח לו? כשאתה הולך לבן אדם, מביא לו מתנה, לא כסף זה העיקר. מזמינים אותך לאיזה מקום, מזמינים אותך לאיזה מסיבה, לאיזה אירוע, כן? לפעמים כסף זה לא הכל. אתה נותן מתנה יפה 1,000 שקל. לפעמים אם תבוא לאיזה בית של אדם מכובד, תביא לו איזה בקבוק יין, הוא יותר ישמח מכסף, לא? אבל בכסף הזה הוא יכול לקנות גם בקבוק יין. לא צריך את הכסף, אני צריך את התשורה, צריך משהו שהוא שימושי לי. פעמים עושים יום הולדת לבן אדם, אתה יכול להביא לו כסף, אתה יכול להביא לו איזה עת. העת יותר טוב לו מהכסף, למה? זה מה שהוא צריך. דבר שאדם צריך ואתה נותן לו, זה פי כמה וכמה יותר טוב. יעקב, נשר שלח לעשיו. מה זה נשר? חוץ מהעיזים 200, תיישים 20, שלח לו גם נשר, נשר אמיתי. למה? עשיו, מה היה התפקיד שלו? צייד. נשר בשביל צייד זה כלי עבודה בשבילו. למה? היום אדם יוצא לצוד, יש לו רחפן, נכון? הרחפן הזה עולה למעלה, שולח לו תמונות ללמטה, הוא יודע איפה יש בהמות, לפי זה הולך צד אותה. עשיו הרשע היה לו תאווה, היה צייד, איך יכול לתפוס את הבהמות? אומר המדרש, נשר שלח לו. מה זה נשר שלח לו? הנשר הזה, זה היה חלק מכלי הצדה שלו. היה טס למעלה, היה רואה צבעים ואיילים, היה בא, עושה להם כל מיני תחבולות, כדי שיכנסו לתוך המלכודת של עשיו. זה דבר שימושי לעשיו או לא שימושי? זה שימושי. נשר שלח לו. למה? שיהיה לך כלי שאתה משתמש בו, יש לך שמחה יותר גדולה מהעיזים 200, תיישים 20 וכו' וכו'. ככה, ויש לך להגיד לאדוני בשביל מה? למצוא חן בעיניך. אבל נשים לב שיעקב אבינו שולח לו את כל המנחה הזו. מה אומר להם? מה אומר יעקב אבינו? מה הוא אומר להם? לשליחים שלו, ורווח תשימו בין עדר לעדר. למה להשים רווח בין עדר לעדר? גם אז היה קורונה, צריך להשים רווח 2 מטר. בשביל מה רווח תשימו בין עדר לעדר? אז הפשט הפשוט, למה?
כדי שיראה הרבה, נכון? זה הפשט הפשוט. ואז הרשע יראה כל כך הרבה עדרים, ככה יכול להיות שהוא יבוא לקראתו. אבל תראו מה כותב בעל התורים. אומר בעל התורים, ורווח תשימו בין עדר לעדר, פעמיים בתנך כתוב לנו המילה רווח. איפה? פעם ראשונה אצלנו, ורווח תשימו בין עדר לעדר. פעם השנייה איפה כתוב לנו את המילה רווח? במגילת אסתר, רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר. תחפשו ביהושע, שופטים, דברים, שמות, שום מקום לא כתוב רווח. פה, פעם אחת, רווח תשימו בין עדר לעדר, פעם השנייה איפה? רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר. אומר הזוהר הקדוש, מה זה ורווח תשימו בין עדר לעדר? יעקב אבינו ראה בעיניים הצופיות שלו, שעם ישראל יהיה לו כל כך הרבה איסורים, כל כך הרבה ניסיונות. נחרב בית ראשון, נחרב בית שני, וכל מיני צרות שעוברים עם ישראל בעצם עד עצם היום הזה. בא יעקב אבינו, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, רווח תשימו בין עדר לעדר. מה זה רווח תשימו בין עדר לעדר? ריבונו של עולם, כשיבואו צרות על עם ישראל, אל תיתן להם את כל הצרות מכה אחת. אלא מה? רווח תשימו בין עדר לעדר. מה זה רווח תשימו בין עדר לעדר? בין צרה לצרה מה יהיה? תן להם מנוחה. אל תיתן להם את כל הצרות מכה אחת. ריבונו של עולם, אני רואה שיהיה לעם ישראל צרות, אבל תעשה להם מנוחה. רווח בין עדר לעדר. אומרים המפרשים, אם יש רווח בין עדר לעדר, אז סימן שמה? סימן שעדיין לא הגיע הזמן הגאולה. למה? יש לך עכשיו רווח? סימן שאחרי זה יהיה עוד מכה. אחרי המכה, אם יש עוד הפעם רווח, אז סימן שעדיין אין גאולה. אבל ברגע שאין רווח בין עדר לעדר, ברגע שאתה רואה שהצרות תקפות על עם ישראל אחד אחרי השני, אם אין לך רווח בין עדר לעדר, יש לך את הרווח השני. מה זה הרווח השני? רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. אז ממה נפשך? אם עדיין יש לנו רווח בין עדר לעדר, לפחות יש לנו מנוחה בין מכה למכה. אבל אם חלילה מצד אחד אנחנו רואים שהצרות תקפות על עם ישראל, אחד אחרי השני בלי הפסק, זה לא צריך לייאש אותנו. מה זה צריך לעשות? אדרבה, אנחנו צריכים לסמוח. למה? אם אין רווח בין עדר לעדר, יש לנו בעזרת השם רווח והצלה שיעמוד ליהודים ממקום אחר. אמן ואמן.